פה זה כבר חשוב כמה קלפים יש, הקסם הזה עובד על 52 קלפים. אני בוחר 3 קלפים, זה לא משנה איזה 3 קלפים. אלי, אני צריך אותך עוד פעם. זה לא משנה איזה קלפים, אנחנו נבחר את האסים, כי פשוט כאן לזכור אותם, אבל זה ממש לא משנה, אתם עוד מעט תראו גם מדוע זה לא משנה. שוב, אתם יכולים לרשום את הדברים הטכניים, כדי שתוכלו לשחזר את זה אחר כך בבית. אני שם פה 3 קלפים, ליד אחד הקלפים אני שם, כן, זה הרבה שהשחל קטן, טוב. ליד אחד הקלפים אני שם 10 קלפים הפוכים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 עכשיו, ועוד פעם 15, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ואם פה רק כדי לבדוק שספרתי נכון, פה צריכים להיות 9 קלפים 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 אוקיי, עכשיו תקשיב לי אתה לוקח את הקלף הזה, הופך אותו, שם אותו על החבילה הזאת אתה לוקח חלק מהקלפים שפה, שם פה אתה הופך את זה, שם פה חלק מהקלפים שפה אתה שם פה ואת הקלף הזה אתה הופך, שם פה זהו אוקיי, עכשיו אני מחלק את זה לשני קבוצות. הקבוצה הזאת, 1-1. זאת פעם ראשונה, ואני ממשיך פעם שנייה. פעם שלישית, זה כבר נגמר, תקחו אוויר. פעם אחרונה. תחזוך לקלפים האלה. תראה להם? 3 אסים. אוקיי, גם פה זה מאוד פשוט. בואו נסביר לכם גם את ההיגיון שעומד מאחורי זה. יש לי פה 52 קלפים, שמתי קלף אחד בחבילה אחת, השארתי אחד אצלי, והמשכתי מה שנשאר אצלי. זאת אומרת, את כל אלה שבמקומות הלא זוגיים, אני יוצאת אותם מהמשחק. דרך אגב, מה ההפך מזוג? ההפך מזוג. איך אתה כותב את זה? פרש ד'. מישהו חושב אחרת? זוג או? עם ד', לא עם ט'? טוב, הפתעה. שתי התשובות נכונות, גם פרט וגם פרד. שניהם הפכים של זוג מבחינת תקנית במילון. הרבה מילים בעברית שמתחילות בפה ורש ומבטאות דברים שיוצאים מהמסודר ללא מסודר ומהמעט להרבה, כמו למשל עם א' זה פרק, גדל פרק, עם ד' זה להפריד, עם A זה פרול, לפרוד ולרבות, עם ז' זה להפריד, אחרי זה ח' זה פריחה, עם כ' זה פריך, אחרי זה לפרום, לפרוס, סמך עין, פרוע, לפרוץ, לפרק, לפורר ולפרוש. זה הרגע של עברית. עכשיו בואו נראה מה שקרה. אני שמתי את ה-1 שם, השארתי אצלי את ה-2. שמתי את ה-3 שם, השארתי אצלי את ה-4. יש לי כאן 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52. אחרי זה עשיתי פעם נוספת, נכון? אז מה נשאר אצלי בפעם השנייה? יופי, אז עכשיו אני צריך למחוק את זה או את זה? מה הטעות? שימו לב, כאשר אני שם את זה, הסדר של החלוקה הנוספת היא מתחילה מכאן. נכון? זה הטעות, אז שימו לב. אז זה נזרק וזה נשאר. זה נזרק, זה נשאר, נזרק, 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 נשאר, נזרק, נשאר, נזרק, כל אלה נזרקים. אוקיי? עכשיו זה פעם נוספת.
רק שפה עכשיו מתחיל מלמעלה. זה נזרק, זה נשאר. זה אני מוחק, מוחק. את זה אני מוחק. אתם רואים שאני לא עושה כאן טעות. ועכשיו שוב. 50. וואו. לא התייחסתי אליו, זה נמחק, נכון? אוקיי. עכשיו, זה נמחק, זה נשאר, זה נמחק, זה נשאר. זה נמחק, יופי. 6, 22 ו-38. כלומר, אם אני מצליח להביא את הקלפים הרצויים, אותם 3 טסים במקרה שלנו, שיהיו במקומות השישי, ה-22 וה-38, עשיתי את העבודה. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. עכשיו בואו נראה מדוע, איך זה עובד. היה לי כאן אס אחד, ופה היה לי 10 קלפים, ופה אס נוסף, ופה 15, ופה אס נוסף, ופה 15, ועוד 9 קלפים בצד. אני ביקשתי מאלי שישים את הקלף הזה על 10. יש לנו כאן בשלב הראשון 10, ומעליו יש קלף. אחרי זה ביקשתי ממנו שיקח חלק מהקלפים פה, ישים על זה. אז כמה הוא לקח? איקס. יופי. כמה נשאר פה? 15 מינוס איקס. ופה יש את זה, והוא שם את זה על זה. אוקיי. אחרי זה ביקשתי ממנו שתיקח חלק מהקלפים, ישים על זה. זאת אומרת, יש לי כאן 15 מינוס x, האס, y, ופה נשאר לי 15 מינוס y, ופה יש לי את הקלף הזה. ששם אותו עליו. עכשיו, מה קרה פה? אני לקחתי 9 קלפים, שמתי אותם על זה, כלומר, על החלק הזה שיש לי פה את זה, ואחרי זה על זה, ואחרי זה על זה. זאת אומרת, יש לי ככה. יש לי 9 קלפים שנמצאים על האס הזה, שנמצא על 15 מינוס y, שנמצא על y, שנמצא על האס הזה, שנמצא על ה-15 מינוס x, שנמצא על ה-x, שנמצא על האס, שנמצא על ה-10. עכשיו אתם מבינים ש-15 פחות y ו-5 וה-y, זה פה הקאץ' שכאילו מתעתע בנו שכאילו זה מקרי, אבל זה לא מקרי כי זה לא משנה, זה ניוטרל. אז פה יש לי 15 קלפים, ופה יש לי 15 קלפים, ואחרי זה לקחתי 4 קלפים מפה, שמתי בסוף, אם מישהו ראה את זה. אז פה נשאר לי 5, ופה יש לי 4. זה האס שנמצא במקום השישי. פה יש לי 20, 21, זה האס שנמצא במקום ה-22. 22 ועוד 15 זה 37, וזה האס שנמצא במקום ה-38. פשוט. יש לי עוד 3 דקות? 2 דקות. טוב. 2 דקות. אני מניח שאתם מכירים את הדבר הזה, אבל כל פעם זה כיף לחוות את זה מחדש, ומי שלא מכיר את זה, אז זה פשוט עוד יותר כיף. אז בואו נעשה את הניסוי הזה יחד איתכם. טוב, מה שאני מבקש מכם, אני אעבור כאן אחד, תגידו את זה בקול רם, את תאריך הלידה שלכם בלי השנה, לועזי, יום והחודש. 14 בנובמבר. 14 ל-11. 25 לשביעי. אני פה דרך אגב. 17 ל-5. אנשים לעשירי. 2 ל-9. בודו, אני מסתכל על הדבר הזה. עוד פעם? 21 ו-12. 5 ל-8. 30 ל-11. 24 ל-10. מחר. 23 לשמיני. 23 23 לשמיני. אוקיי. רביעי. 24 לעשירי. הנה, יש. מדהים. כלומר, תראו, כמה ספרנו? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. אתה חושב על 365 ימים בשנה. מתוך 15 אתה כבר מצאת 2 באותו תאריך. זה על פניו זה לא מדהים. אבל מתמטית זה ממש ממש לא מדהים. מדוע? משום שמבחינה הסתברותית, אם אתה, ברגע שיש לך 23 אנשים, אתה כבר עברת את ה-50% של ההסתברות.
ב-30 אנשים אני חושב שזה יושב על 60-70, ב-40 זה כבר... יושב על 80-90, לא זוכר את המספרים. אבל ב-23 אתה כבר נמצא מעל 50%, אנחנו פה 15, זאת אומרת, אני מניח שזה משהו בסביבות 40-45%. מה המתמטיקה שעומדת מאחורי זה? ממש פשוט בקצה המזלג. מה ההסתברות ששני אנשים לא יהיו באותו תאריך? אחד כבר תפס תאריך, אז לשני יש רק 364 חלקי 365. אוקיי? זה 365. ואם יש לי 3 אנשים, אז ההסתברות הזאת כפול 363 חלקי 365. מה ההסתברות שכן יהיו באותו תאריך 2? אז זה 1 פחות הדבר הזה, המשלים. אם אנחנו נמשיך את השרשרת הזאת, כאשר אנחנו נגיע לגורם ה-22, שזה הבן אדם ה-23, אנחנו כבר עוברים את ה-50%, וכך הלאה וכך הלאה. ממש מתמטיקה טהורה ומאוד מפתיע כמו שאתם רואים. אוקיי, יש שם בחוץ את הספרים שלי, אני ממליץ לכם לפחות להסתכל, מי שמלמד בתיכון הבגרויות האלה הם